היי, בוקר טוב לקהל הסוחרים. מצטער על התקלה שהסקירה הקודמת עלתה בלי סאונד, אז אני מעלה סקירה חדשה. יום ראשון עם הרבה אופטימיות לכיוון שלנו, לא אופטימיות בשווקים. מימשנו מעט מהרווחים, מה שהספקנו, ואיכשהו בנינו על המשך המסע. נראה שכרגע טעינו בהחלט בגדול, והשווקים די טסים למעלה, ובהוראות שיש לנו התהפכו לנו בצורה גסה, ומובילות אותנו כרגע להפסדים. אני עדיין נמצא בטרדים האלה שהתהפכו, כאשר אם אני מסתכל על הבריטי, צמד שעינינו היו בהחלט נשואות אליו לירידות, למרות שהוא עולה, יהיה חשוב לראות איך השבוע נסגר, עדיין עולה ברמה תיקונית, עדיין שומר על הסדר שלו, אבל כבר בהחלט מתחיל לראות מדיג. מצד שני, אני לא יכול להצטרף למהלך כשהמומנטום היומי שלו היומי שלו כבר בהחלט מראה כלפי מטה, ולכן השיקולים שלי לא יכולים להיות לונגים על הצמד הזה. למרות העליות, אין מה לעשות, זו דרכי. אני אמתין בסבלנות לראות איך אני בלם, ואני אמשיך לעשות את הערכות שלי בנקודות משמעותיות. היום אני בכוונה עושה את הסקירה על מטה טריידר, להראות שיש נקודות משמעותיות שהייתי רוצה שיפרצו והוא נבלם בהם לאחר שפתח לנו הוראות, ושם אני ממשיך וממקם את ההוראות שלי כרגע, כאשר בשלב הזה, נכון לעכשיו, אני בהחלט בספיגה. אוקיי? גם היורו דולר ביומי, למרות העליות שלו, הגיע בכל זאת לפיבוט יומי, והמומנטום היומי שלו די מכוון כלפי מטה, ואני לא יכול לצרף למהלך הלונג, ואני אמשיך את הערכות השורטים שלי על הצמד הזה. למרות העליות, התחזית שלי על הצמד לא השתנתה בטווח הארוך, והיא עדיין נותרה בעינה, למרות שכרגע אנחנו בספיגה, אבל המומנטום לא אומר לנו מתי מתחיל ירידות, הוא רק אומר לנו שאנחנו לא יכולים להצטרף כרגע בשלב הזה לעליות. היורו דולר יצר לנו איזה דאבל טופ מאוד יפה כאן, כאשר המומנטום שלו כלפי מטה, ואני אמשיך ויבנה בסבלנות את הירידות שלי כלפי מטה, כאשר אם הוא ימשיך לעלות אני פשוט לא מצטרף. הודעת הריבית על האוסטרלי בלילה, כפי שדיברנו ואמרנו שבדרך כלל זה קורה גם בניו זילנדי וגם באוזי, הצעידה את המטבע דווקא כלפי מעלה, אמנם לא בהמון, ב-60-70 פיפסים מהשער שלפני הודעת הריבית, הייתה הודעה ב-5.5 בבוקר. כאן השיקולים היו בהחלט ארוכי טווח, יותר מדי אולי ארוכי טווח, ואולי מכאן נובעת איזה טעות שלנו של, או של חלק בהסתכלות, להבין שפה כן לקחתי ברמה האישית סיכון לטווח הארוך, לירידה של הצמד הזה. כרגע אנחנו רואים בהחלט חוזק במטבעות הסחורות, גם הקיבי שהראה סממני ירידה מדשדש עדיין יחסית בטווחים צרים, אבל בסך הכל עולה, ואנחנו חווים היום עליות עם, ביחד עם האוזי, ועליו אנחנו רק בהמתנה כרגע, כאשר באוזי יש לנו טריידים שהתהפכו לנו. אני עדיין לא רוצה לגעת ביינים, אני הייתי עוקב אחרי הדולר פרנק. הדולר פרנק מצליח לשמור בכל זאת על איזה רמות תיקון סבירות. יש היום הודעות על הפרנק בשעה 10:15, יש גם הודעות על הבריטי יותר מאוחר, נראה לאן זה ייקח אותנו. סטרלינג פרנק סיפק דווקא איתות לונג, וגם בהמשך גם מהלך עליות, אבל כרגע הוא יגיב הוא יותר יגיב למטבע הבריטי. כנ"ל היה עם היורו GBP שסיפק איתות שורט, אבל כרגע הוא מגיב למטבע הבריטי. אני מבחינתי כרגע לא נותר לי להמתין על הגדר. מעבר להוראות שיש לי במערכת ועברו להפסד, כל ההוראות, כל הטריידים שהיו לנו, טריידים יפים מאוד, ועשינו מימושי רווחים יפים מאוד בשבוע שעבר וביום ראשון בלילה, כולם עברו להפסד, וכולם כרגע בהפסד, הלכו נגדנו, צריך גם את זה לדעת לקבל. אני עדיין משאיר את הטריידים האלה, ואני עדיין ממשיך כרגע תגבור כלפי מטה ברמות רחוקות, כאשר המיקוד שלי ימשיך ויהיה היורו דולר, הסטרלינג דולר, ואני אמתין בהרבה הרבה סבלנות לניו זילנדי ולקיבי. זהו, זה לגבי זה. שאר המטבעות כרגע אני אישית נמנע מלגעת, כאשר דולר פרנק זה טרייד שכבר נכנסנו אליו, הוא עולה יורד, עולה יורד, הוא כרגע, הוא היה ברווח יפה, לא יפה, לא מרשים, אבל כרגע הוא פחות או יותר, באזור שער הכניסה, give or take 10 פיפסים. אני אמתין לו בסבלנות, הוא כן מצליח להחזיק אותי דווקא בטרייד על היורו, למרות שהיורו הולך נגדנו. כרגע, היומי ביורו והיומי בבריטי מחווה דווקא כלפי מטה, לא כלפי מעלה.
והשיקול שלי כרגע בצמדים האלה הוא לא יהיה לונג, הוא לא חייב להיות שורט, אבל הוא לא יהיה לונג בכל מקרה, ואני אעשה את ההערכות על הבסיס הזה דווקא כלפי מטה. יש נקודות משמעותיות שהיינו רוצים שיפרצו, ואני אתחיל למקם את ההוראות שלי לקראת הצהריים על הצמדים האלה להמשך דווקא ירידות מבחינתי. ומכאן אני אאחל לכם הרבה בהצלחה, הרבה סבלנות חבר'ה, זה השוק הזה מתנהג כרגע בצורה קשה, פתח לנו את השבוע בצורה קשה, בדרך כלל הכיוונים טובים ואנחנו מצליחים לממש רווחים, הפעם אנחנו בהחלט בספיגה. אז תודה רבה לכם, שיהיה לכם יום מוצלח, יום טוב.